שתיים, ארבע, חמש, שלוש, שתים עשרה, שבעי, שש עשרה. היי, עידו. אהלן, מחמוד. אתה מוכר לי. אתה לא משרת באזור מזרח ירושלים? איך ידעת? קטע, אתה לא מזהה? לא ממש. אני דרסתי אותך. נכון, ואני זה שיריתי בך. העולם קטן. כן, ממש, איך מרגיש? האמת שכואב. פנים. ניסיתי לדרוס עוד, אבל אתה הרסת לי את המומנטום. אבל לפחות יקלו לך בעונש. אני יותר מוטרד מהמשכורות ברשות, אני שם זה הולך לפי בסוע. אפשר אבל להגיד שנפצעת בינוני? שברתי רגל, ואתה יכול לכתוב שאני צריך שיקום. גבולי, בעשה. חשבון. מה זה, אתה ממלא תפוסים לרשות? לא, עם זה כבר סיימתי. זה של הביטוח לאומי. ביטוח לאומי. תגיד לך, אין איזה תפסים למלא? לא, אני עולה לך משפט.